לפני ימים אחדים פנה אליי נשיא טראמפ, ופנו גם ראש ממשלת קנדה טרודו ואחרים, בבקשה שנעזור להוציא מסוריה מאות אנשי קסדות לבנות. אלה אנשים שהצילו חיים ונמצאו עכשיו בסכנת חיים. ולכן השארתי להעביר אותם דרך ישראל למדינות נוספות כצעד הומניטרי חשוב. במקביל אנחנו לא מפסיקים לפעול בסוריה נגד ניסיונות ההתבססות הצבאית של איראן שם. אנחנו באותה עת פועלים גם בדרום. בסוף השבוע הכינו את החמאס מכה קשה מאוד, ואם הדבר יידרש, נכה בהם שבעתיים.